היי כולם, איתי מרדיס. אני רוצה לדבר איתכם על פיתוח של סוכנים וניהול סטייט. יש לנו ציפייה די מובנת מאליה בתור משתמשים בחוויית AI, שכשאנחנו שואלים שאלה אז כל הקונטקסט שנאמר לפני זה, ההיסטוריית השיחה תהיה חלק מאותו קונטקסט, אבל כל מי שפיתח סוכן יודע שכשהוא עובר ל-API של LLMים, הם סטייטלס, הם לא זוכרים כלום, צריך לנהל את אותו זיכרון. אבל זה כבר לא מספיק. אנחנו מצפים שכשאנחנו מתקנים סוכן, אנחנו מצפים שכשאנחנו מלמדים אותו את העדפות שלנו, החוויה שלנו תשתפר, שלא נצטרך להגיד לו את הדברים האלה עוד פעם. אז אחד הפתרונות שרדיס מספקת לתחום, זה איזשהו SDK שנקרא Agent Memory. הוא מבוסס על ארכיטקטורה של שתי שכבות של זיכרון, מבוסס על ה-SDK הזה, שנמצא ואתם יכולים להריץ בעצמכם, או אם אתם מעדיפים לעבוד עם ה-Redis Cloud, אז אתם תראו פה ביחד עם היכולת לייצר Redis Databases, גם היכולת לייצר Agent Memory, שתעשו New Service, אתם יכולים ליהנות מה-30 מגה החינמים שרדיס מציעה ב-Redis Cloud, או לעשות קאסטום, להפנות לאיזשהו Redis Database ולקבוע TTLים, ויהיה לכם את אותו endpoint. אני אראה לכם רגע כבר מול memory server שאני הקמתי, נעשה לו פלאש לכל הזיכרונות. ועכשיו אני אראה לכם את זה בחוויה של agent שעוזר לי לתכנן נסיעה. אז יכול להיות שבהתחלה אני אבוא לסוכן הזה ואני אגיד לו, Hi, I am Itai and I live in תל אביב. אז כאן הוא קודם כל יצמיד לזה את הזיכרונות הרלוונטיים, במקרה הזה אין כלום, וגם יעשה extraction, ופה הוא הוציא שתי זיכרונות רלוונטיים שכדאי לזכור, וזה יעבוד גם אם אני אתן לו עכשיו פרומפט גדול, שמספר לו על מה אני מחפש ואיזה דברים חשובים לי, אז גם כאן הוא יוכל להוציא את הזיכרונות האלה. והיופי פה שגם אם אני אפתח סשן חדש, הסשן הזה יכול להיות מחר, עוד שבוע, ואני אגיד לו, I need to plan a trip to London on 1st of July. אז הוא עכשיו לוקח ועובד עם ה-long term memory. אז עכשיו הוא יודע איך קוראים לי, הוא יודע מאיפה אני טס, והחוויה יכולה לבוא ולהשתפר ככל שהמשתמש משתמש בממורי סרבר. מאחורי הקלעים, אני רק אראה לכם את זה מהר, בתוך הדאטאבייס של רדיס, אתם כן תראו פה מידע שנוצר, אני אתחבר לאותו דאטאבייס עם רדיס אינסייט, אז אתם תראו כל מיני מפתחות שה-Agent Memory יצר עם מטה דאטה. הנה. וכאן אתם תוכלו גם לראות איזשהו סימן לגבי ה-Secret Sauce מאחורי הקלעים. אנחנו משתמשים בחיפוש וקטורי, ככה שה-Recollection שלנו יעבוד מהר גם כשהדאטאבייס שלכם יהיה עם הרבה מאוד זיכרונות. אנחנו נדע שהדברים האלה יעבדו סופר מהר, ככה שאתם לא תצטרכו לחשוב פעמיים אם לזכור משהו, לעבוד עם הזיכרון, לא לעבוד עם הזיכרון, זה לא צריך להיות משהו שמעניין אתכם. ותראו פה גם סימן לסוגי זיכרונות השונים, אם זה סמנטי, אם זה אפיזודי, יש ב-Agent Memory שלנו התייחסות שונה לכל אחד. אז זו הייתה הארכיטקטורה של מה שדיברנו, Recollection לפני העברה ל-LLM, ואז Memory Extraction. מה שמגניב שגם ה-SDK תומך ב-Background Extraction. מאחורי הקלעים כל כמה דקות יכול להיות תהליך שגם לא מעכב שום דבר ומטייב את הזיכרון הארוך טווח. מי שמייצר את הזיכרון יכול להיות אתם בקוד, יכול להיות ה-LLM, אנחנו יכולים להנגיש לו MCP שכשהוא מחליט שהוא מצא משהו משמעותי, אז הוא ישמור את זה כזיכרון, או בבקראונד כמו שאמרתי. ומה שמגניב שאתם גם יכולים לשלוט על איך הזיכרונות האלה ייווצרו. בסוף אנחנו עובדים עם ה-LLMים לעשות את ה-extraction, אז יש לנו חוויה שהיא מותאמת לעובדות, איזושהי חוויה general purpose, אבל אם אתם בונים אייג'נטים שמבצעים סיכומי פגישות, עובדים עם הרבה חומר, אז יכול להיות שתרצו לעשות summary יותר. אם אתם עושים onboarding למשתמש, אולי תרצו לקחת ולהבין את המשתמש מבחינת הפרפרנסיות שלו, או אפילו לייצר custom. אז את כל הדברים האלה תוכלו לראות בדוקומנטציה שלנו, של גם איך לעשות, מה ה-integration patterns, מה ה-extraction strategies, וגם משהו שלא דיברתי עליו יותר מדי, שזה ה-life cycle, ברגע שנוצר הזיכרון, איך לעשות לו aging, איך לעשות לו forgetting, איך לעשות לו compaction, כל ה-life cycle הזה אנחנו יודעים לנהל בתוך ה-memory server, ויש לכם שליטה על זה.
אז אני מחכה לראות איזה אייג'נטים תיצרו, ונשמח לדבר איתכם בשביל לבנות אייג'נטים שיודעים לזכור יותר טוב.